אבל עכשיו חוזרים לסרטונים. שלום. משחק נדיר מטורף. אוקיי, תשים דו. רנק. אוקיי חברים, ואנחנו גם משחקים ברנקים שזה יותר קשה מרגיל. אז כן. תקשיבו, עכשיו הערוץ הזה הולך לחזור לסרטונים מטורפים. אז בסדר. אז קדימה כולם להירשם ולשים לייק. אז כל מי שצופה ולא שם לייק, זה לא טוב. תשימו מהר לייק. מה? ומי שעושה לייק, ומי שכותב תגובה, מי שעושה עוקב ורושם בתגובות עשיתי עוקב, מקבל מיונתן גיפט. כן. זה קל לכם ועוזר לנו ממש. גם אני. אז קדימה, שנייה אחת לכם ועוזר לנו ממון. ומי ששם עוקב מהסרטון הזה, אומרים אותו סרטון הבא. שומעים? שומעים יופי, היה ביי. לא, צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות. רגע, עוד לא התחבר לי. עוד לא התחבר לי המשחק, אני עדיין במשחק טעינה. כן! הנה עכשיו! הנה עכשיו אני באמצע המשחק, כי זה השאר הזדמן לי לאוטובוס. וכולם, תקשיבו, אם אני בעיקרון היום שחקן אקסבוקס. אני רואה לאן אתה מסמן. לסימון? אני קרוב ממש. אתה רוצה להעיר? סימנת מקום אחר. אתה הולך למיגה סיטי. נו, אז אני מגיע. נו, למה אמרת לי? אוקיי, אנחנו עכשיו עושים הרבה קילים ויאללה. יותר נכון אני. שקט. אז בגלל שאני לא רגיל בסוני. אבל כל מסך שלי שחור. אחי, אני פרו רצח. חבר'ה, אני מטורף. יאללה,
שיבואו בתגובות ותראו אותנו משחקים. אתה גרוע. אתה גרוע. יאללה, עכשיו משחקים, שקט. נו, אפיק. שהדגלים בצבע אפיק. שתוק, שקט. תקשיבו! שקט, תקשיבו! עכשיו אנחנו רוצים כלים. זה כחול, חוואי. מה? קיבלתי את הנשק להבה הזאת. זה הסנייפר להבה. קח אם אתה רוצה את זה. זה חר הנשק. נשק לא טוב. לא תקבל ולא תקבל. ככה. אתה מטומטם. לצרף את הבוס. את הבוס, לצרף. שיהיה לנו בוס ב-150 גולד כזה, צרף בן אדם. לי יש. אני מצרף. זה עולה 250, בסדר, צירפתי. היה לי מספיק. כן. צירפתי את... בן אדם! שרפתי את כל המבנה. הנה. שרפתי אותו נראה לי. זה היה בן אדם. ראיתי בן אדם הולך, אולי הוא ברח. איפה? יאללה. בוא נפרוס את זה. נו, אני הולך לאנשים. בוט, בוא. כן, בוט, בוא, כאילו. אין פה אף אחד! ראיתי. די, המסך הזה יותר מדי פועק. טוב, אין פה אף אחד. יודעים הכל, זה בוטים חדשנים, זה רובוט. כן, זה רובוט, אתה מבין? זה יותר טוב. יש למי! עוד קדימה, ממש קרובה. ממש קרובה אלינו. סימן במפה. בסדר, אז בואו נחכה קצת. ממש קרובה. מה? יואו, אני יותר טוב ממך. הנה למי. גם בסנייפ. זה כדורים. לא פאק! אני לוקח את הגדול. אתה את הקטן הזה. אתה לא יודע מה זה, אתה יודע מה זה? כן. אבל שלי לא ניתן, אבל שלי פסיכי. זה כמה יותר טוב. כן. זה לא מוריד לי. זה לא מוריד HP. לא. זה מוריד HP. אחר הזה. מה? הבוט מביא לי ספלשים. שאני צריך. כן. לא, זה לא ניתן.
אבל זה טוב. יאללה, בואו לזון. עכשיו בטח אנשים רואה, אתם בטח חופשים שאנחנו לא יודעים הרבה לפחות את אנחנו טובים. נכון. תקשיבו, כולם סוף ולייק אם אנחנו מביאים ווין. אתם יודעים מה? בואו נעשה עסק. אם מי שצופה פה בסרטון, ואם אנחנו עושים עכשיו ווין, וכל מי שצופה בסרטון עושה עוקב. אם אנחנו לא עושים ווין, כולם עושים פה תגובה ולייק. לי. מי לא יודע מה זה טיקטוק? יאללה, בוא אחריי לזון. באמת לא ידעתי. רגע, באמת? די לצעוק, זה לא כיף לצפות בך, באמת. אני מבין למה יש לך 30 עוקבים. סתם בצחוק, אבל... כן, נראה לי מכל צעקות. תקשיבו, אם יש פה לפחות כמה עוקבים, הוא לא יודע, לא צועק בחיים. על חיותי. אם אתם לא עושים עוקב. שקט. בוא. יש פה בן אדם. אני שורף אותם. אח! הוא מת! אני מת! תעזור לי! הוא לא... דמיוני. אח! סיים אותי! חתירת מו. תרים אותי, תקרת פה. תרים אותי פה ואני אקח את הלוט שלי. לא, אין פה. זה לא מיטיק, בסדר, הוא לא טוב כל כך. תרים אותי פה מאחוריך. אמבולנס ריפוי. מאחוריך הבן אדם היה! כן או כן? יאללה, יאללה, יאללה. תנצח! יפה, לך תרים אותי. הנה, הנה פה. יש חוון. הנה! תקשיבו. אם אתם רוצים שנעשה סרטון עם יותר אנשים, תכתבו בתגובות. רגע, אם אתם רוצים שנעשה איזה מוד כזה קבוצתי עם הרבה ילדים, תכתבו בתגובות ותנו לייק. נעשה טורניר! איפה הנשקים שלי? הנה. לכיווני? אני בא. מת. באתי מאחוריו. אני צריך כדורים. אין לי AR. כן. יאללה בוא.
בוא לים מעופף. בוא אחריי. אוי, יש לנו... זה לא לוט. לוט טוב. יותר טוב ממה שיש לי. נכון! לא! כי טפלתי. איך יורדים? אני לא מוצא את הדבר הזה שיורדים. אני לא יכול לעזור לך, אני מתקדם בעצים. אח! איה! כן. לא בא לי האמת. יש לך איזה אילים כאילו ל-HP? לא שילד? לא משנה. יש לך... רגע, מה יש לך? לא, תשים עלי ספרי. אני שומר כאלה שילדים על לג'נדרי. יאללה, תרסס. תרסס. קופים? אין קופים בפורטנייט, אבל יש אנשים, בוא, אני יודע איפה יש אנשים. יש פה יריות. פה. נו בוא! אתה נלחם על החיים שלך ואתה מתלונן לי על זה? אחרי שהוא היה פגוע. בוא, יש אנשים. בוא כבר! יש פה אנשים. מה? לא. אנשים אוהבים לראות מישהו לא חופר. מה? איפה הבן אדם? היה בן אדם איפשהו. כל המסך בוהק. איפה? יאללה בוא לזון. הוא לא נותן לי לקפוץ. הוא לא רוצה, הוא לא אוהב מילוף. נו בוא! כי אתה הולך אז הוא הולך אחרי הזה דינוזאור השני. אל תזוז שנייה. הנה הוריד לי אבל HP. יאללה. בוא לים מעופף. בוא אחריי פשוט. אני רוכב דינוזאורים מקצועיים. אוי. תמצא הנה יש פה זיפ. עלה. לא. איפה? אל תריבו. תהיו טובים. הנה הוא. איפה? אז בוא נעלה. הנה ראיתי. יאללה אני אחריך. אז אני אעלה. עליתי. אקסבניה. כן? זה שאני אוהב. במיתי. שוטגונים הם השוטגונים הכי טוב במשחק. אין לי הערה, זה מרסס.
לא, זה מרסס, היער שלי זה המרסס. יאללה, בוא ללאנץ' פה, ותלך לעשות את זה. נו, בוא כבר. היה לאנץ'. בוא, יש פה אנשים. ראיתי אותו. שורף הכל. אני עוד שלוש. הוא יורה עליי, אחי. איפה הוא? מת. צזתי לו את החיים. לא יודע, יש לנו... היער שלי זה מרסס אפי. ראיתי אותם. בוא נפרוץ. יואו, כמעט פגעתי בו. מה? קח את זה, שתי אחד. יאללה, בוא. איפה? יש פה מישהו פה, בבית נראה לי. אני אומר בוא נברח. לא, זה כל האנשים פה. כן, חייבים להרוג, הרגע שמתי לב. אני דופק לו סנייפ. יא. אני שורף פה את הבית. אני שורף פה בתים, איזה בית. הנה. שרפתי אותו ואת הבניות שלו. פה. לא, יש לי כבר. אני עושה עליו קמיה. לא יודע איפה הוא. יריתי לכיוון. איזה בית? זה? רגע, 7 שניות. לא, הוא לא בבית, הוא בבית. הנה, אני עושה עליו. קמיה. וואו! פגעתי בו 100. וואו, היה מדהים. זה חובות בן אדם! זוכרים אמרנו! אנחנו מנצחים כולם עושים עוקב. אמרנו את זה בתחילת הסרטון. זה גם פעם ראשונה אנחנו לא עושים הרבה דברים עד שאנחנו מצליחים, אנחנו לא כמו שאר היוטיוברים. אוקיי, גם שלי. הנה הוא! יוסף קמיה 100. מת! דיטי! כולם סטופ ולייק! ופעמול! זה היה המשחק שלנו היום! בסדר, אבל משחקי הצלחנו. וחברים יקרים, כל מי שלא שם סאב ולייק ופעמון עכשיו לשים. ועד הפעם הבאה, יאללה, ביי. אז תעשי.
רגע חברים, יותר אני אדבר. קדימה כולם, עם סאב, לייק ופעמון. כי מי שלא עושה, קדימה לעשות. גם זה לא כל הפעמים. אוקיי. כולם. עד הפעם הבאה. סאב, לייק ופעמון. חכו שנייה. טוב, בינתיים אני אדבר לכם. זוכים, אנחנו לא כמו כל היוטיוברים, עושים מיליון פעמים עד שהם מצליחים. פשוט הקלטנו פעם אחת ועשינו ווין אחד. אז קדימה כולם. סאב, לייק ופעמון.